טובה, קומיוניטי רום, שכל בעצם מסדרון, מספר חדרים, יש לנו מקום שנקרא קומיוניטי רום, שהוא מיועד ללימוד, סתם להיפגש עם החבר'ה, מקום שהוא לא החדר שלך, ופשוט מקום להסתובב. בשבוע הבא יש לנו מבחן בפייננס, אני אישית אוהב לשבת בקומיוניטי רום ללמוד. כמובן שיש עוד אופציות כמו ספרייה, חדרים, מקומות אחרים ללמוד. אני אישית מעדיף ללמוד. בוקר, עכשיו הגיע הזמן, אנחנו הולכים לאכול ארוחת צהריים. זה סתם ארוך עכשיו. ארוחת צהריים זה שקודם פה כל יום בצהריים על ידי הטבח שטפן. תעשו לו שלום. בתיאבון. היום ערב יום שישי. בדרך כלל לא שאתה אוכל פה, יש פה אפשרות כזאת. או שאתה אוכל אצל משפחות שמזמינות אותך. תודה רבה שבאתם היום בנעליים. בחודש האחרון, קבוצת הכדורגל של LBS, בעזרתה של אגודת הסטודנטים האוסטרית, השתתפה בטורניר הכדורגל ביחד עם קבוצות מאוניברסיטות וחברות אוסטריות. התחרות הייתה קשה ואינטנסיבית. אנחנו גאים בזכייתנו במקום השישי מתוך 11 משתתפים. ל"ג בעומר נחגג באופן מסורתי מחוץ לבית, עם משחקי ספורט, על האש ובילויים עם חברים ומשפחה. והשנה לא הייתה יוצאת דופן. החגיגה התקיימה בפארק הקמפוס של LBS עם משחקים שונים ואוכל ישראלי שהוכן על ידי התלמידים. This is a good opportunity to make personal experiences about abilities, working in a group, leading other people, communicating with other people, with different kinds of challenges. You see people who are blindfolded, they have to trust others, they have to adjust to different kinds of situations, and this is not just about theory, it's about exploring your own abilities and try to figure out how useful certain theoretical approaches are in your daily life or managerial life, and this is important that we develop opportunities to check the usefulness.